אז שלום ים, מה נשמע? תודה שהגעת לפודקאסט שלנו, זה החבר'ה שלנו. שלום ים. אהלן, כיף להיות פה. כיף לי שאתה כאן. גילוי נאות, אתה למדת במבואות עירון, אתה חבר של הבן שלי גל, התאמנת עם הבן הבכור שלי יובל, כשהיית ממש קטן. יש לנו פודקאסט פה במסגרת אומנויות, ויש לו שתי מטרות. מטרה אחת שתלמידים ילמדו לשאול שאלות פוריות, יקראו קצת חומר רקע על בן אדם שהולכים לראיין אותו, והכי חשוב, אני מזמין אנשים שאפשר ללמוד מהם, ואני חושב שאפשר ללמוד ממך הרבה. שלום ים, אנחנו צריכים לארח אותך בפודקאסט ח', פתיח וחזרנו. מה גרם לך להתחיל להתאמן כילד בג'ודו, ובאיזה גיל זה היה? התחלתי להתאמן בגיל 8, האמת שיחסית במקרה, ראיתי הדגמה של ג'ודו כזה בשוק בפרדס חנה, ורציתי לנסות, היה לי במושב את החוג, הלכתי, ומשם כבר התאהבתי, מהשיעור הראשון ממש. איך מכניעים את היריב בג'ודו? יש כמה דרכים, דרך אחת זה בהפלה, או שאתה מפיל על הגב באופן מלא, ששתי כתפיים נוגעות במזרון, ואז זה נקרא איפון, והקרב נגמר, או שאתה מפיל פעמיים בניקוד שנקרא ווזרי, שזה כתף לכיוון הגב, אבל לא שתי כתפיים נוגעות, או שאתה מנצח בקרקע, שזה חניקה, בריח יד, או ריתוק, שאתה מחזיק את הבן זוג למזרון 20 שניות. מתי הבנת שהג'ודו יהפוך לחלק גדול מחייך? וואו, אני חושב, גם יחסית מההתחלה הייתי ממש פרי של זה, נכנסתי לזה ברמות, לא מהשנה הראשונה, מאחרי שנתיים כזה נראה לי, גיל 10-11, ממש נכנסתי לזה, ככה שזה נהיה חלק מאוד מרכזי בחיים שלי, גם לפני שזה היה אמור כזה על הנייר להפוך. גם שהיה 3 אימונים בשבוע, אז הוספתי אימונים, והייתי רואה ג'ודו הרבה, ונסה ללמוד וכזה, וכשזה נהיה מקצועי גם לפי המערכת, זה לא היה משהו חדש. איך אתה בדרך כלל מתכונן לטורניר? קודם כל, חלק גדול בהכנה של טורניר זה הורדת משקל בעצם. אנחנו צריכים להיכנס לקטגוריית משקל שהגדרנו מראש, וזה בדרך כלל הורדת משקל של בין 5 ל-7 קילו, כל ספורטאי. ככה שהדיאטה היא חלק גדול בהכנה, היא קובעת הרבה דברים, למשל את הורדת עומסים באימונים, התאמה של התזונה כמובן, הדיאטה עצמה. מעבר לזה אני מנסה ככה לשלוט במחשבות, יש הרבה מחשבות, הרבה לחצים, הרבה דברים. מנסה כזה לשלוט בזה, לעשות דברים שלא קשורים רק לג'ודו, להיות עם חברים, ללכת לים, להעביר את הזמן, לא להיות עסוק בזה רק כל הזמן, זה אני מרגיש מה שעושה לי טוב. ומעבר לזה, באימונים ובזמן שכן מוקדש לג'ודו, לעשות החידודים והדברים שצריך כדי להגיע כזה, בהרגשה הכי מוכן שאפשר. כמה פעמים בשבוע אתה מתאמן? בין 10 ל-12 פעמים בערך. איך אתה מצליח להתרכז לפני קרבות? את האמת שלי ספציפית יש גם בעיית ריכוז, זה לא קל. להרבה ג'ודאים האמת.
איך אני מצליח להתרכז? אני מנסה, לפני שאנחנו נכנסים לקרב, בערך שלוש קרבות לפני הקרב שלנו, אנחנו עומדים כמו מין מנהרה כזאת, ומחכים לקרב, כאילו הקרב של המזרון מסתיים, אז כל אחד זז קדימה, ואז נשארו עוד 2 קרבות, קרב מסתיים, אתה זז קדימה וככה. וכשאני כבר, נגיד 2 קרבות לפני, אז אני עובר עם המאמן כזה לתוכנית קרב, ושאני קרב לפני, אני מנסה ממש לעשות נשימות שנקראות נשימות 4-4. זאת שיטה איזה ספורטאי פיתח אותה, אני לא זוכר מי. היא מאוד עוזרת, היא ממקדת מאוד, אתה כאילו נושם אוויר, מחזיק אותו, נושם אוויר 4 שניות, מחזיק אותו 4 שניות, מוציא 4 שניות ומחזיק 4 שניות. וזה נשימה שמאוד מאוד מפקסת ועוזרת לפני הקרבות. ואני מנסה לשמור את המבט שלי על המזרון. וככה עם הנשימה והמבט, רוב הדברים שלא רלוונטיים כזה מתנקים משם. מעבר לפציעות או הפסדים, מה הם הקשיים היומיומיים של ג'ודוקה ברמה שלך? האינטנסיביות, בסופו של דבר אתה 12 פעמים בשבוע מתאמן, אין הרבה זמן לדברים אחרים, וגם שיש זמן אז אין כוח, כי אתה מאוד עייף. אז ההקרבה הזאת, זה הדיאטות, שהן לא קלות, אבל מעבר לזה, שאתה עושה את מה שאתה באמת אוהב ומאמין, ובעיקר כשיש לך גם מטרה, אז הכל נהיה חלק מהדרך ולא ממש מכשולים. זה פשוט חלק מההתמודדות. איזה ערכים לדעתך נערים מקבלים מהג'ודו? וואו, מלא. מלא, וגם הרבה חברים שלי שפרשו כאילו, וזה, ממש מספרים איך הג'ודו מאוד עזר להם. אני חושב שזה נותן גם באמת ככה יכולת כזאת להתמודד עם הקשיים. עם קשיים, אני חושב שחיים של ספורטאי וג'ודאי והכל לפגוש קשיים מאוד גדולים ביחס ליום יום. כלומר, הרבה פעמים אחרי שאתה יוצא מהעולם של הג'ודו, מה שאתה פוגש ביום יום, הרבה פעמים כזה קטן עליך יחסית. אתה לומד משמעת, אתה לומד התמדה, אתה לומד לעבוד עם הגוף שלך בצורה מדהימה, לעשות דברים שלא האמנת שאתה מסוגל. אתה לומד להוציא מעצמך הרבה יותר ממה שחשבת שאתה יכול. אני, בהרגשה שלי, כשאני יוצא מהעולם הזה של ג'ודו, ואני בא לעולם של השגרה, של היום יום, אני מרגיש כאילו כזה, כאילו קטן עליי כזה. בעולם של הג'ודו אתה ממש מתמודד עם דברים גדולים. איך מתמודדים עם הפסד? מה שעוזר לי אישית זה לנסות לקחת 24 שעות כאלה של בסה, של כאילו להיות עם התחושות שיש, לא לנסות עכשיו לחייך שעה אחרי שהפסדתי כבר, ואחרי זה לעשות הפקת לקחים כזה עם המאמן, להסתכל על הקרב, ללמוד מהטעויות, ואז ללמוד ולהמשיך הלאה, לנסות להסתכל קדימה, לא להתעקע על זה. בסופו של דבר זה מרוץ ארוך, זה ריצת מרתון, ג'ודו זה לא כמו ספרינט. איך מתמודדים עם פציעה? בדיוק עכשיו אני פצוע. התמודדות, זה גם התמודדות. מה שעוזר לי זה לעשות את 100% בגדר מה שאני יכול, ולא להתעסק במה שלא בשליטה שלי. כרגע, רק לא מזמן התחלתי לעשות ג'ודו, אבל עד אז, מהרגע שיכולתי, ממש ישבתי עם המאמן כושר, בנינו תוכנית שלמה של משקולות וכושר ומוני ספרינטים והכל, כדי כשאני אחזור לג'ודו, לחזור הכי מוכן שיש, ולנסות לא להתעסק בדברים שלא בשליטתי, לא להתעסק במתחרים שלי עכשיו, מה הם עושים, ובכזה, לנסות להתמקד בעצמי, ולחזור הכי חזק שאני יכול בעצמי למזרון. איפה נפצעת וממה זה נגרם? נפצעתי בפרק כף יד שמאל, זה נגרם בתחרות, בקרב. אני שבקרוב תעבור קטגוריות משקל, מה היתרונות של זה ואיך זה ישפיע עליך?
כן, אני בעצם עובר מ-60 קילו ל-66. זה קורה בגלל שכבר הייתי גדול מדי פיזית ל-60, כלומר יכולתי להמשיך להוריד את המשקל, אבל אני מאמין שלבנות עצמי ב-66 יתרום לי יותר מאשר להישאר ב-60. מתוך אמונה שאני אתפקד יותר טוב עם דיאטות פחות קשות, ושאני אפילו גם ג'ודו שאני עושה, ופיזית אני קצת יותר מתאים למשקל הזה גם. איך שזה ישפיע זה התחלה חדשה, כלומר אם ב-60 אחרי האולימפיאדה הייתי מדורג בערך 20 בעולם, ב-66 אני כרגע עם 0 ניקוד, אני לא מדורג. אז זה התחלה חדשה לגמרי, אבל נעשה את זה שם גם. שמענו שהגעת באליפות העולם מקום 5 בגיל 19. מה עוד מעט מאחורי האליפות הזאת? אז מאחורי התחרות הזאת יש סיפור גדול האמת. זה היה, כן, זה היה ב-2022. בעצם זה היה עוד שנה שנייה שלי בגילי ג'וניור, שזה, בג'ודו יש קדטים, ג'וניור ואז בוגרים. קדטים זה 15 עד 17, ג'וניור זה 17 עד 20, ובוגרים זה 20 ומעלה. אז אני הייתי עוד בגילי ג'וניור, באליפות עולם לג'וניור שהייתה, סיימתי במקום השביעי, שזה היה חודשיים לפני אליפות עולם בוגרים. ואז נסענו, ואז קצת כיוונו אותי ועוד מישהו, עוד חבר לאליפות העולם בעצם, כאילו יותר לבוגרים. טסנו עם הבוגרים, הנבחרת האולימפית, שאז עוד לא הייתי חלק ממנה, למחנה באזרבייג'אן ואז בגיאורגיה, זה 3 שבועות סך הכל. וכשהיינו בגיאורגיה, לקראת סוף המחנה, אז המאמן שלי, מי שגידל אותי בעצם, ושהתאמנתי אצלו בפרדס חנה, הוא התאבד. וגיליתי את זה בגיאורגיה, במחנה אימונים. זה היה מאוד קשה. 10 ימים אחרי זה בערך הייתה את אליפות אירופה לג'וניור, שם סיימתי מקום שלישי, ושם בעצם אורן סמאג'ה החליט שאני אטוס לאליפות עולם בוגרים. שזה היה 3 שבועות אחרי אליפות אירופה ג'וניור, זה היה כזה הפתעה, לא ידעתי שאני, כאילו, עשיתי תחרות אחת נראה לי בבוגרים לפני, ופתאום משם הולכת לתחרות הכי קשה וגדולה בעולם לבוגרים. 3 שבועות הכנה בין התחרויות. וזהו, זה היה פשוט, זה היה מאוד, רגע מאוד מיוחד כזה, להגיע לשם ולהתחרות, ובעצם בקרב הראשון ניצחתי, בקרב השני פגשתי את אלוף העולם לשעבר, הגיאורגי, כשניצחתי אותו, כבר הבנתי שכאילו, האמנתי שאני הולך גם להגיע רחוק בתחרות הזאת. ומשם סיימתי מקום 5. שמענו שהשתתפת בסרט קצר, על מה מדובר? כן, זה היה ב-2021. זה היה בעצם סרט קצר, שהוא גם, הג'ודו זה חלק מהעלילה שלו. זה היה חוויה מגניבה, זה היה כאילו זה היה צילומים של איזה שבוע, אני חושב. זה היה ניסיון כיף. לשחק זה גם משהו שהיה לי כיף. שאהבתי. אם היית יכול להחליף את הסגנון קרב, נגיד, במשהו אחר חוץ מג'ודו, כמו מוי-טאי או MMA, היית מחליף? אני הכי אוהב ג'ודו, אבל ה-MMA מגניב מאוד גם. גם ג'ו-ג'יצו אני מאוד אוהב, אני עושה לפעמים, כי זה גם עוזר לנו בג'ודו. בעצם בג'ודו יש לך עמידה וקרקע, ומי שיודע טוב ג'ו-ג'יצו, זה מאוד עוזר לו בג'ודו, בקרקע בג'ודו. ג'ו-ג'יצו ו-MMA זה 2 סוגי ספורט שהייתי עושה אותם גם בכיף. נבחרת על ידי מגזין פורבס לאחד הצעירים המבטיחים של 2025. מה אתה חושב על זה? האמת שזה תור מכובד. זה היה כיף גדול לשמוע את זה. וזה ככה, זה הישג יפה לארון.
זה לא עכשיו משהו ככה שגורם לי לאבד את העשתונות או משהו, אבל זה יפה על ציר הזמן כזה. מה אתה חושב צריך להיות סל התכונות שיש לנער כדי שיוכל לממש את הפוטנציאל שלו? התכונות הכי חשובות אצל ספורטאי הן התמדה, נחישות והיכולת לעבוד קשה. אם לא תהיה את היכולת הזאת, אז כל השאר פחות תהיה רלוונטי עם השנים. וכן, אלה התכונות הכי חשובות. טוב, תודה רבה ים שהסכמת להשתתף איתנו. זהו, סיימנו. תודה חבר'ה.